זה עכשיו מצלם? אם הוא מתחזק בצורה כזאת? שנייה, רגע. בקיצור, חיים, נשמה. שנייה כפרה. אתה מצלם בכלל שאתה סתם? עוד שנייה, לא, באמא שלי, כאילו, אני נשבע לך באמא שלי, לא יודע אם זה מצלם בכלל. בינתיים, אחי, הוא לא מצלם בכלל. אני מרגיש כאילו אני מחזיק מצלמה של הסרונה! אז בואו נחזור פה פעם שביעית, אחי. רגע, חיים, מזל טוב נשמה. רגע, לא, תשתתף. גוזל, איפה אתה? גוזל, קבל איזה פלאש. שעה שאני מחפש את הים, ולא יכול לשים את שלי קטן. ים זה המינימום שבן אדם מרגיש. תתקדם. יאללה חבר'ה, אפשר להרים לחיים, עכשיו זה באמת מצלם, זה לא קופסת סיגריות. רגע, אבל עם ברכה קטנה, משהו זה ככה בקטנה. לבן היפה שלי. רגע, גוזל. רגע. זה הולך בצילום או שחררת? באמא שלי זה אני מצלם. לא אספר לך כל מיני דברים, אחי, תגיד. לבן היפה שלי. בן יחיד שלי חמוד, אני מתה עליך. תביא לי נכד מהר. מינימום שנה. לא, אח שלי, אל תתחיל, באמא שלך. אני מגדלת אותו עד גיל 18. יאללה. ווואלה, שתצליח בחיים, ויהיה לך רק טוב. בת זוגתך. יהיה רק טוב עכשיו. בסדר, מה יש לך להגיד? סתם, הכל בסדר. יש למישהו משהו להגיד? יאללה, מישל, לפי הסדר. מישל עם מישל, הפצ'וטי. לפי הסדר. איפה אתה בתמונה? אנחנו פה משעה 7 בערב. איפה הברכה? עד 120. כן, שיגיע, הם עושים סיפור. וגם יותר. ומאחל לך ולמעלי, רק כושר, באמת אני שמח, אתה לא מבין כמה אני שמח. כושר. באמת. אושר וכושר. אני נראה לי מתרגש יותר ממך. לגבי מחר. אל תעוף. אל תעוף. לחיים. לחיים. גוזל. חכה מחר מראה לך. בעזרת השם תעשה רישיון, תעשה לנו פה איזה נכד שיהיה לנו עם מה לשחק קצת. שיהיה לך חיים יפים. אין לי כאן הפדופיל הזה. וואו, חרמן, המניאק. כל הכבוד. חרמן. כל הכבוד. חרמן. לא את. סתם, דבר. לא את. לחיים. רגע. אני יכול לצייר בעיר מאיפה אליכן נפצע ביד, זה קצת מפליל לך בכל מקרה. רגע, אני תופס ספונה זוגית. חיים נשמה. רגע, לא לחיים, רגע, לחיים. שנייה. לחיים. לחיים. ברך את עצמך, גיבור. מעלי, אני אוהב אותך. סבבה. בוא'נה, דילגת עליי, זה לא בסדר, אחי. יובו, זה נאום מקודם. אני אשאל לכם רק אושר ואושר. הייתה פה סטייה מה שאני מאחל לעצמי, גוזל, אני מאחל לך, נשבע לך, תודה אח שלי. שרק תצליחו. אמן. יאללה, סבבה. מה, אתה בכלל לא שיעבוד בבורסה? הלוואי. מה, אני מברך? מזל טוב, עד 120, 130 אפילו. תן לו פריסטייל, אדי. פריסטייל, בחייאת א'. וחיים, אני אוהב אותך, מזל טוב שבאת אליי. תן איזה פריסטייל משהו. נו, עדי. הספן הקטן. זה לא יקרה. יאללה, נו, תן... ליאור, תעביר את המשלמה אליך. עשיתי פריסטייל רגע, שנתיים. שנייה, חוזרים למועלם. הייתה פה סטייה רצינית, אחי. רגע, וואו. דילוג של איזה... מועלם, יאללה. בכל מקרה חיים, נשמה. אני אוהב אותך אח שלי. שיהיה מזל טוב, בריאות, הצלחה, אושר, חיים טובים, שפע, הצלחה, ברכה, כל הברכות שבעולם. חולה עליך אח שלי, מחר הולכים לקרוע את הרחבה, ורק חיים טובים אחי. אני פה, מה אתה מדבר על מצלמה? אחרי זה שאתה תראה את הסרטון, אתה תבין. סבבה. תגיד אם זה מראה אותי. אני אצלם, תן לי. מראה אותי? יאללה, סבבה. לחיים, בריאות, פרנסה טובה, שיהיה שמח בחתונה, שתהיה מבסוט, שתראה את החתונה ותגיד בואנה אלה חברים קטלניים ונהניתי אחוז שרמוטה ווואלה, זה רק יחזור. לחיים, אח שלי, אוהב אותך. יאללה, אפשר להרים אותה? חיים. מה, אני שתיתי את שלי. פה שתיתי, אני לא יודע מה קורה. בשנה הבאה... קח, ליאור העורך. בעזרת השם. בעזרת השם, חיים כן. בעזרת השם שבסוסייטי נחגוג את הברית. בואנה, זה לא הקליט, גזור. לא, הקליט כפרה, הייתי ריסט. איזה קטע באמת הוא לא הקליט. לחיים.
לחיים במכה, אבל לי, אל תהיה ילד. אלי מופר איפה? אלי מופר. שים לי את הכדורסל, ליאור. מה, אבל להתבאס יאללה?